יעל, אני בן 30, דוקטורנט באוניברסיטת תל אביב. ואני יעל, בת 29, סייעת בבית ספר יסודי ומורה פרטית. בעצם אנחנו כבר כמה שנים מחפשים לקנות בית. יש לנו הון התחלתי, ובעצם כבר כמה שנים שחיפשנו לקנות בית. וקיבלנו סירובים מהבנקים בגלל שלא היה לנו מספיק ותק, עבודות שלא מניבות מספיק כסף, הכנסות בעצם נמוכות מדי. אחרי שהתייצבנו עם עבודות, העלינו קצת את המשכורות, ועדיין לא משנה איפה ניסינו, מה שהציעו לנו לא היה מספיק טוב, אם בכלל הציעו לשלב את ההורים, אבל גם אז זה נפל על בעיות כאלה ואחרות. ואז בעצם מהשיחה הראשונה עם אור, הבנתי שזה יכול להיות הפתרון שלנו. אורן נשמע סופר נחמד, סבלני, אדיב, מקצועי. אנחנו בעצם הגענו לפגישה עם אור בטוב משכנתאות. הגענו עם הורים שלנו, שהם בעצם המלווים התומכים שלנו. אור כמובן הסביר לנו את כל מה שאנחנו צריכים להביא. הוא אמר לנו את המשכנתה שאנחנו נוכל לקבל. אחרי שכל הבנקים בעצם סירבו לנו, הוא אמר שהוא יוכל להשיג לנו אישור עקרוני של 1,200,000, שזה בעצם הכסף שהיה חסר לנו בשביל הדירה שרצינו. החלטנו שהכל נשמע מעולה, אור נשמע מצוין, ובעצם התקדמנו איתו. מהר מאוד הבאנו לו את כל התפסים שהיינו צריכים, ואחרי ימים בודדים הוא כבר הביא לנו אישור עקרוני. אז בעצם אחרי שקיבלנו את האישור עקרוני רצנו על זה, ואור כמובן כל הזמן שלח לי הודעות של צריך לעשות את זה. אור כל הזמן היה בקשר עם הבנק. אנחנו מבחינתנו לא נגענו בשום דבר, רק מה לעשות, מתי להגיע. קבע לנו חתימה, כמובן שאור ליווה אותנו לאורך כל הדרך. גם ביום החתימה הוא בא איתנו לבנק, עבר אחרי כל המסמכים שאנחנו לא היה לנו מושג על מה אנחנו חותמים, הוא בעצם עבר וראה שהכל תקין. ואפילו ביום החתימה שהיה בעיה עם אחד המסמכים, אור כמובן סידר את זה בלי בעיה. הוא אמר לנו שאין לנו מה להיות בלחץ, שהוא דואג להכל, וגם אחרי כל העליות המשכנתה שלנו נשארה פחות או יותר באותו טווח של מה שסגרנו איתו. מלבד זה אור היה מאוד שירותי. בכלל כל האנשים בטוב משכנתאות הם עזרו לנו מאוד. כל שאלה שהייתה לנו, לא משנה מתי שאלנו אותה, ישר נתנו לנו הרגשה של לא לדאוג, אתם רק תביאו את מה שאנחנו אומרים לכם להביא, ומשם הכל ירוץ. ובאמת היום אנחנו קנינו את הדירה, אנחנו כבר גרים בה. אנחנו בדירה שלנו. כמו שאתם רואים ברקע. אם אתם חושבים על להתחיל בתהליך של קניית דירה, הצעד הראשון ללא ספק צריך להיות ביקור בטוב משכנתאות. אם אתם מקבלים פגישה עם אור, אז כנראה שיסגרו את זה. אז תודה רבה אור, ותודה רבה טוב משכנתאות. תודה רבה.